איך עושים ניתוח ראש? על ידי זה שאנחנו מפרידים את הראש מהעורף, אנחנו מפנימים שהתהליך שאנחנו עשינו כלפי הקדוש ברוך הוא, הוא תהליך של הפניית עורף. ברגע שאני מבצע את הפעילות דרך עמוד שדרת צווארי ואל היונה או אל התור, מה קורה בעצם? מה מומחש לי? מה קורה לי מול העיניים? התהליך, נכון, התהליך, מה? לא רק פיזית, התהליך שבו אתה נמצא כרגע, שבו הראש מנותק מהגוף בעולה. אם זה בחטאת, שזה קצת יותר קל, אז יש לנו לא יבדיל, יש לנו פחות בעייתיות בדבר הזה, נכון? אבל זה ממחיש לכולנו איפה אתה נמצא, איפה כולנו נמצאים במצב של הראש מנותק מהגוף. אז מה אנחנו עושים בקורבן עולה? מה המטרה שלו? לחבר את מה? את הראש והגוף. זאת המטרה של קורבן עולה ושל חטאת, שזה יותר קל, ולכן יש לנו הבדלה. מה זה הבדלה? מה זה הבדלה? זה שיש לנו... מה זה הבדלה? מה צריך להבדיל? להבדיל את הראש מהגוף, אבל גם כן החסד שלנו מה לעשות? שיסוע, נכון? שמה זה שיסוע? כשסע הגדי. צריך לפתוח גם כן מה? את הגוף עצמו. צריך לפתוח אותו גם כן, כי מה שקורה בראש קורה גם בגוף, נכון? וגם כן, אם אתה רוצה להחדיר לעצמך לתוך הראש דברים, איך הדרך הכי טובה להחדיר לראש? גם את הידיים, כן, אבל אם אתה לא מיישם את זה בשטח, אז זה לא חודר מספיק טוב לראש, זה נשאר באלמה, זה נשאר, לא נשאר מציאות. לכן, כשאדם רוצה לתרגל מליקה, ברגע שהוא מגדל תורים ובני עונה, אז הוא מחדיר את העניין של המליקה לגוף, לתוך הראש שלו, כי הוא מבצע את זה בידיים. הוא מגדל גוזלים, אז הוא רואה מה זה ציוב, הוא רואה חיים המאכילה אותם, הוא רואה מה זה חלב יונים, הוא רואה מה ההבדל בין העונה הזאת, מה ההבדל שחצבת, חיה אביונים. חלב יונים. חלב יונים, חלב יונים, בתוך הזפק שלהם, עם מה מאכילים אותם, יש להם חלב מיוחד של היונים. חלב? זה טעים כאילו, טעם דבר? לא, לא שותים את זה, זה שהם מיוחד לגוזלים, אבל הגוזלים, אתם תראו, חיים הפותחת את הפה, הוא אבא, והם מכניסות, הגוזלים מכניסים את המקור שלהם לתוך הלוע של ההורים שלהם, והם אוכלים משם, משך תקופה ארוכה, מרבו מעשיך השם. להביא את הדבר הזה, רבותיי, כדי שתבינו, רבותיי, כל אחד בבית צריך שיהיה לו כמה כאלה. באמת. בגדתך, וזה גם תורם וגם זה. אני אסביר לך גם כן למה. תביא אחד יהיה לי. אני אסביר לך, תקנה. שניים כאלה, מה הבעיה? כמה עולה? גרושים. באמת לא, יונים, קח כמה שאתה רוצים. תפוס יונה, תקח זוג יונים, תגדל, מה, בלי כסף. זה היה שרצות. כמה עולה האוכל שלהם? הולכים לאיזה גג בלילה, מוצאים גרושים. מלכלך. אם רוצים זה לא סיפור. אני בא לגג שלך. אה, למה? ממה אתה מתפרנס? בגג הזה אין, אבל לגגות יש מלא גגות. יש מלא, רק סתובה. מה? ממה אתה מתפרנס? לא מלכלך. אני סתובה סתם ושוכח. עכשיו, מה רצינו להגיד? רצינו להגיד עוד מעט פסח, אתם תראו, אתם רגעים... שקט! אנחנו תכף נעבור להשחיטה, כי אתם צריכים לחזור, אבל לתהליך עצמו של המליקה, ולתהליך עצמו של המליקה. אבל כדי שתבינו, לעניין של קורבן פסח, אתם יודעים שאנחנו שוחטים פרות קדושות, אחת הפרות הקדושות הכי, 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 הכי בעייתיות היום, זה עניין של קורבן פסח, ומי יכול לאכול אותו? ולמה אני אומר את הדבר הזה שכל אחד חייב לגדל בבית, בעיקר מי שנשוי, תורים ובני עונה? כי בלי זה אני לא יכול לאכול קורבן פסח. היולדת. נכון. אישה שיולדת צריכה להבין מה הקורבן. שעולה ועולה. לא עולה ועולה. כמו עולה ועולה. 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 אולי צריך להביא מספק. אני עוד מעט יבוא כאילו בית המקדש כאילו ישר. מה, ואז מה? אני באמת בפסח יבוא בית המקדש. לא, אם... אני אומר שגם אם יהיה עניין שתומת בית חלה בציבור, שהיא תומת בית חויה בציבור, אבל בתוך זה היום, במצב של היום, 50% בעם ישראל לעולם לא יוכל לאכול קורבן פסח, כי זה אנשים. משהו כמו 50%. למה זה? אנשים לא יוכלו לאכול. למה? כי אין קורבן יולדת. אני לא יכול לתל אביב. לא הבנתי. הילדת, איך היא תביא לך עכשיו? רק לתומת מת. כן, אבל עוד זה. מה? אם לרוב עם ישראל לא יהיה, זה... לא, זה אפשר. אנשים לא יוכלו לאכול. יותר מזה... פסח שני. גם פסח שני לא יעזור. למה? מה, אבל בטח שתלה... אתם עוד צעירים, אני לא חוזר, וזה ישירו מבוגרים, וזאת השם לא בראש חודש, בזין ובאדר, וזאת השם בנדר. תעשה תרגול קורבן יולדת, אני לא יודע, צריך להתייעץ עם הרבנים שלכם, יש שם דברים שצריכים כן לדבר עליהם, או בגרות, כן? אבל בסך הכל, אם זה יוצא י"ד באייר וי"ד בפסח, אנחנו מדברים על אותו חשבון. למה ערבים יוכלים? יש לימודים בשתי העיר האלה, בסדר. מה? קניונים.
קנויונים, אבל אם גם אם קנויונים וגם אם בית מקדש קיים היום, בשיטה הם לא הולכים לפי מה שכתוב בתורה, והולכים לפי הטעות האיומה שנכנסה ב-500 שנים האחרונות בערך משהו כזה, אז לא נדבר על זה כרגע. איזה טעות? ומה טעות? אז אנחנו בערך 50% מהעם ישראל אף פעם לא יגיע לקורבן פסח. מה טעות? לא נדבר על זה עכשיו, נשאיר אתכם בבטח, אבל זה בעיה. לא, צריך לשנות את זה. מה היסוד? עוד פרה. לא נדבר על זה עכשיו. בסדר, אבל זה פרה קדושה, רוחת פרה בגודל של הר הבית. זה קיצור ולעניין, כל זה למה, כל הסיפור הזה למה, זה בגלל בורות שתדעו לכם. אתם איתי? לא, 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 זה לא האחרונים, זה האחרונים, זה לא ראשונים. זה טעויות שיש כל שנה מקסור. ממשיכים הלאה, בואו נתחיל להיכנס לתוך העניין של מליקה. עד עכשיו דיברנו על המורכבות, עכשיו נתחיל לדבר, נעשה יבש לפני רטוב. אחרי זה בעזרת השם אנחנו נשחט את העונה, נסביר את התהליכים לפי חלק מהשיטות. עוד פעם אני רוצה שתבין את הדבר, את השורש של הדבר. יש המון שיטות בדברים האלה, ויש המון המון לימוד, וכולם מן החינם מדברי אלוהים חיים. חיים. זאת אומרת, גם שנגיד בני רבי חייא אומרים, תכף נסביר את זה, ששיטה שלהם, שצריך קודם כל, עם המליקאי, קודם כל צריך להביא את הסימנים אחורה, צריך קודם כל להבין מה זה סימנים, בלי זה אי אפשר להבין, אבל מה שאומרים זה נכון, תלוי במצב של העונה. ומה שכתוב שצריך לשבור קודם כל את המפרקת, זה גם כן נכון, זה עוד פעם, זה תלוי, משנה מצב מצב, וכל זה הלכות, לגבי הלכות, כל מה שאתם מכירים היום, באמת, הלכות מליקה, זה אולי כמה... מה? אני לא כהן, אבל יש בתוכי דם של כהונה, זה לא רלוונטי, אבל מה שכן משנה זה שכל ההלכות האלה הן הלכות, שכל מה שאתם מכירים היום, מיורי דעה והכל, כל הספרים האלה ביחד, כולם, הם מתכנסים, לתוך העניין של בית מקדש. זאת אומרת, אם דיברתי לפני רגע על קורבן פסח, או עניין של מוקצה וכו' וכו', כל זה מתנקז לעניין של בית מקדש. זאת אומרת, כל ההלכות שיש בעולם, כל המהות של העולם, עולם התורה, הוא בסופו של דבר... איך שבת זה בית מקדש? מה? איך שבת זה קשור לבית מקדש? לא, דבר על עניין שלי, של מוקצה, הלכות מוקצה בפסח. עניין של, שצריך לתת הלכות מוקצה, לדעת עם איזה סכין להיכנס לבית המקדש. עם איזה סכין מפשיטים את העולה, את הקורבן, בשבת, וכו' וכו', איך מפשיטים את הקורבן בשבת, לאן מגיעים וכו', כל זה, זה שאלות, נגיד של מוקצה, דוגמה קטנה, איך מכניסים אותו עם איזה, איך קושרים את הסכין בין קרנב של הגדי, זה גם כדבר שלמוד אותו, אם זה גדי ולא כבש, איך מכניסים אותו, מה, כל זה דורש לימוד, וזה מחייב את כל הידע להיכנס לתוך הדברים האלה. עכשיו נקרא את המשנה. נסביר, בנדר, נסביר את זה ביבש, ואחרי זה נעשה שחיטה, ונסביר לאט לאט את התהליך, בסדר? עד פה שאלות... מה? נסביר את זה על רטוב. על רטוב. עד עכשיו כולם הבינו את השאלות למישהו? יש להם את הרמב״ם, אין להם פה. הרמב״ם. אז אני אקריא מהמשנה, זה בעצם הרמב״ם. יש לי גם את הרמב״ם פה, אבל... יש לי גם את הרמב״ם, אני אקרא את זה. אני אקרא את זה מתוך הרמב״ם, אם אתם מדפתך, איפה הוא פה? הנה, עולת העוף, מתוך הדפים, יש כולם דפים? עולת העוף כיצד הייתה נעשית? עולה לכבש ופנה לסובב, סיבוך ראשון. זה הכבש, נכון? איזה צד זה? דרום. עלה לכבש ופנה לסובב, איפה נמצא הסובב? איפה נמצא הסובב? פה? שיטה אחת, שיטה שנייה, איפה נמצא הסובב? מקום שנקרא הילוך הגלקונים. אנחנו מטעם הסבירים... הסובב כאן? יש שיטה, יש שיטה. יש שיטות, לא עוד שיטה. יש, אני אראה לך אחר כך ונכנס לזה. שהסובב, או המקום של המליקה בעצם מתבצע פה. קצת פרק הכבש. זה מה לפעול. זה, דיברנו מקודם, את המבנה הזה מי שבנה, אבא שלי זכרו לברכה, בנה אותו בידיים שלו, ואותו דיברנו על תמימות. היה הולך ממקום למקום שהם מזמינים אותו ומסביר מה זה מזבח. מזה, אתה לא צריך לקנות. מזה, חתיכות קרשים, וזה ככה נכנס לנו שינו ראש. זה הכל שאלה של רצון, אין פה שבכלל שאלה של כסף ולא השקעה. אז אמרנו סובב את הדבר הזה, נכון? נמשיכים הלאה. השלב לאחר מכן, הובא לו לקרן דרומית מזרחית. איפה הקרן הזאת? פה, נכון? עכשיו שאני אומר, הובא לו. עוד פעם זה שורש, אני אומר, הוא בא לו לקרן דרומית מזרחית, השאלה מה זה הוא בא לו. איפה הקרן הזאת נמצאת? פה החוד של הקרן? זו שאלה. האם העמה לפה והעמה לפה נחשב גם כן כבר כקרן או לא? זה כבר לעניין אחר, גם לעניין של קורבן חטאת, איפה הוא מזין וכו' וכו', כי צריך מתנות, שתי מתנות של ארבע, או ארבע מתנות, אבל אנחנו כרגע נפרש שהמליקה צריכה לעשות מול איזה מקום, מול השפיץ,
מול השפיץ צריך להיות, יראה לכם שאפשר מול השפיץ. לא, עולה זה מול השפיץ. מה? חטאת זה כאן. 2 שנה 4, חטאת זה כאן. לא, עולה, דבר עכשיו, עולה את העוף. עולה את העוף זה בשפיץ. בשפיץ עצמו, כן. בשפיץ עצמו. מה? אם הוא נמצא פה, אולי יש לו באמת פה בעל. ואם הוא עולה, באמת יותר קל, זה קשה לאלה שאומרים שהסובב באמת נמצא פה. אבל מצד שני, תכף נדבר על כמה שזה מסובך ולא כל כך פשוט. אבל אם אני אבוא לחודה של קרן, אז מה המשמעות של זה? אם אני אשין את היד שלי על חוד, על שפיץ, מה יקרה ליד שלי או ליד שלי? מה, היא תהיה מספיק תמוכה? היא תהיה מספיק חזקה? מה? לא. אבל אם היא נמצאת מול מקום שאני צריך את הקונטרה, למה אני תכף מסביר למה אני צריך איזשהו משהו שמתנגד לי? כי מה יקרה מה אני אעשה ביד? אם אני אעשה את הדבר, אני אתפוס אותה, אני יכול לעשות מה אתם נראה לכם ביד, מה יקרה לסימנים? הסימנים, הבעיה העיקרית הם שהם עולים לברוח. אני צריך, אם דובר על יד אחת, ולא שתי ידיים, אני צריך לתמוך את היד כמה שיותר קרוב לקיר ולבצע את הפעולה כדי שיהיה לי איזשהו מקום שהיד שלי לא תזוז, כי זה פעולה מאוד מאוד מסובכת. מוכר לכם מהקדת יצחק? אסור שהוא יד, מה? כתוב שיצחק ביקש אבא שלו, שלא יזוז. ויש שאלה קשה מאוד, האם כל ההלכות של השליטה, הגרמה, העיקור ויכולים לחלות פה או לא, וזה עוד פעם עולמות לפני עולמות שצריך לבחון אותם. פעלו קרן רואית, והיה מולק שם את ראשה, ממול הופעה, דיברנו מה זה מול העורף, הוא מבדיל. מה זה מבדיל? יש בזה גם כן שיטות. השיטה שברורה לכולם, שיש לנו בצוואר, יש לנו שני מוליכים עיקריים, שהם, מה הם המוליכים העיקריים בין הראש לבין הגוף? או שלושה בעצם, מה יש לנו? קנה, ושת וגם מה? הכי חשוב בה בקורבן מה? שדרה, לא? הברידים, נכון? יש לנו את המוליכים האלה, קנה, ושת וברידים. והיה מולק שם, את ראשם מול הרפאה מוביל. אז אמרנו שההבדלה, שיטת הרמב״ם ממש, שהראש מתנתק לגמרי מהגוף. ותכף נראה למה זה יותר מסובך. יש שיטות אחרות, רש"י ועוד אחרונים, שאומרים על כך שבעצם לא הייתה הבדלה, כי זה תלוי כמה בשר הוא מולק, זה משתנה. ואם לא הבדיל פסולה, אז זה נפקא מינה לגבי רמב״ם ולגבי רש"י. לשיטת רמב״ם, אם לא מבדיל, אם מוציאים ממש את הראש לגמרי מהגוף, אז הוא פסל את הקורבן, אבל נדבר על זה פעם אחרת, למה אלו ואין לו דברי אלוהים חיים. למעלה מן החוט שבאמצע המזבח, איך קוראים לחוט הזה שבאמצע המזבח? חוט הסקרה, נכון? אז זה חוט הסקרה, ואם מצד דם הראש ולא, עכשיו, ואם מצד דם הראש ולא מצד דם הגוף, פסולה, צריך לעשות לפה שתי, כמה מהלכים. מהלך ראשון של מיצוי, זאת אומרת, לוקחים את הראש של בעל החיים, והם מוצאים אותו אל הקיר של המזבח. את הראש, ואחרי זה גם כן את הגוף. מצד עם הגוף ולא מצד עם הראש, כשרה, אבל צריך גם את שניהם. נוטל את הראש, הוא מקיף בית מליקתו, עכשיו הכהן שם מגיד, מי היה פה כהן? מה השם? אביחי. אביחי עומד פה, מלאק פה, ועכשיו הוא צריך מה לעשות? הוא צריך לעשות מה? נוטל את הראש, הוא מקיף בית מליקתו למזבח, וסופגו במלך וזרקו. שמה אתה עושה, אביחי? עכשיו מלאקת, מה אתה צריך לעשות? במלח? כן, אבל איפה המלח נמצא? נכון, יש פה כמה מקומות שנמצא המלח, הנה גם פה למעלה נמצא המלח. מה צריך לעשות כדי שיהיה המלח? איך אתה מגיע למלך הזה שנמצא בראש המזבח? קופץ, אם אתה נוינג'ות הזה, הוא קופץ מכאן לכאן. אז לא, זה אסור, כי כל פניותיך אפילו נותנית שכל פניותיך ימין, נכון? עכשיו השאלה הגדולה היה מה קורה עם הגוף. עושה את הסיבוב, סיבוב מספר 1, הולך לכבש, עולה למעלה, ומה קורה? הוא לא יכול לקפוץ אבל? לא, אסור. ועולה למעלה ומה? איך לקפוץ? לא לקפוץ, עולה למעלה בכבש, חוזר לפה וזורק אותו על גבי האישים. סופגו במלח, כן, וזורקו לאישים. הוא בא לו לגוף, אז איפה הגוף נמצא? מה זה כתוב שהוא בא לו לגוף? אז למה כתוב הוא בא לו? הוא חזר לשם. איפה כתוב עוד הוא בא לו? הוא בא לו אצל פרעה. בא לו אצל מה? פרעה. פרעה. ביום כיפור. ביום כיפור, זאת אומרת איפה היה הפער? נכון, אז שאני מרובה לו, הכוונה שמה, שהוא חזר לפה, נכון? אז מה הוא מלחק את הראש? שנייה, בינתיים את הראש זרק, בוא נמשיך הלאה. הוא בא לו לגוף, הסיר את המורה, תכף נדבר מה זה מורה והאור, שאליה ביחד עם הנוצה, ובני המים עובר קירת בעזר השם, הוציא ממנו משליחה לבית הדשן שנמצא פה, ושיסה אותו בכנפיו. איפה הוא שיסה אותו בכנפיו? באיזה מקום? פה, למה? כי מה? למה שנעשה, סוף פעם תסיבו ועשה אותו פה? תכף נדבר על זה. מה קטע שזה שם? תכף נדבר, אבל צריך לעשות את השער, רוצה גם כן להגיע לאישים, נכון? ושיסה את מה... למה הוא זרק את זה לאש? תכף תראה. הוא בא לו גוף, הסיר את המורה והאור שלו ועד המצב, ובני המים יוצאים למשכן לבית הדשן. ושיסה אותו בכנפיו, בידו ולא סכין, תכף נראה את זה. הוא מלך, קודם כל אמרנו, הוא עשה מליקה.
כן. עשה סיבוב עם הראש. ראש למערכות, לאש, לאישים, נכון? ירד למטה. איפה המלח? את הראש. אז מה כדאי לספוג במלח? אה, כל כך הוא רחם. כן, ממשיכים. ושיסה אותו בכנפיו, בידו, ולא בסכין, נכון? זה פה. ואין צריך להבדיל לומר לו, אבדיל בלבדיל כשר, זאת אומרת, העוף צריך להישאר שני חלקים, אבל מחובר. תכף נראה את זה. תכף אנחנו נראה את זה באחד לאחד. פותח אותו, פותח אותו בידיים חזק, תמרו בכיוון את זה. בעזרת השם. וסופגו במלח וזורקו עליו האשים, לא הסיר את המורה ולא את הנוצר, לא את המלח, לא ספגה. המלח כל ששינה במאחר, אתם צפגם כשרה. אחרי שהוא מצא את הדם של הראש, גמרנו, זה יכשיר אותו. מה שחסר פה, מה שכתוב בגמרא, אז ממשיכים אחרי זה, ממשיך פה, הלאה, זה פה, זה חסר. אז הלאה. סופגו במלח וזורקו על גבי האישים. כן, אז עוד פעם, סופגו במלח, אז מה הכוונה? עכשיו אביחי נמצא פה, חוזר לשם עוד פעם, מה עושה עם האור? שם במלח. שם במלח, את העיונה הפתוחה שם במלח, ומה? ועל גבי האישים. ברור. עכשיו, לאישים, לאישים, לאש. מפה, מה האש? לא אוכלים את זה עושה? לא, לא. עכשיו, מה שאנחנו רוצים לשאול שאלה, ברור לכם התהליך הזה? כן, ומה עם ה... עכשיו, אם יש לנו כמו אביחי, יש לנו קורבן העוף, או עולת העוף, או חדת העוף, זה אחד הקורבנות שהכי נפוצים בבית המקדש. זאת אומרת, כמה קורבנות מקריבים כל יום, ואיך אתם מרחים בבית המקדש? עזבו, עזבו אותם, עזבו אותם. עזבו אותם. תגידו, כמה לדעתכם ביום מוקרבים קורבנות בבית מקדש? 5,000. מה פסח מרובין, כמה פסח מרובין, כמה היו בערך? 12 מיליון נגיד, נכון? זה בבית, זה בבית שני, עוד לפני עשרת השבטים. אם עשרת השבטים שבבית ראשון, כמה בערך היו בכל קורבן פסח? 20 מיליון. 100 מיליון, 120 מיליון. לא, ולא כל אחד הכיר קורבן. לא כל אחד הכיר קורבן. בפסח? לא כל אחד, במשפחה. בסדר, אבל הוא בירושלים, 120 מיליון. כן, אבל זה. אבל כל אחד גם מקרים את החגיגה. עם ישראל נמצא כולו בארץ ישראל, עם כל השבטים. 120 מיליון פרות, אתה רוצה להגיד לי קריאות? לא, לא, 120 מיליון. איפה יש ביום אחד אתה משמיד... בקיצור, כמה קורבנות ביום מקרבים קורבנות חטאת? הרי לא לכולם יש כסף כל יום, חטאת זה חטאת. בן אדם הלך ולא הבדיל בין חלב לבין שומן, קורבן חטאת. נשען על הקיר נגיד בשבת, טרח, נדלק האור, טרח, קורבן חטאת. זה לא חייב, זה מלך מחשבת, למה שיהיה חייב חטאת? יש שאלה אם זה מלך מחשבת או לא מלך מחשבת, יש שאלה גם כן בכלל לדקה פה בשבת. מה, תצילי, אתה עם חטאיות. אבל קורבן הזה, הקורבן הזה של קורבן עולה ויורד. אז יהיה אחד שיחפה על כולם. או קורבן, או קורבנות של קורבנות הקינים, לכן זה כל כך מסובך, זה הקורבן שהכי הרבה רץ בית המקדש. אז שאלתי פעם שאלה, אם יש לנו כהן או כהנים, כמה כהנים צריכים להקריב ככה ביום כאלה? כן, הם עובדים שם. נכון? 300. עכשיו אם אני אמרתי לפני רגע שאביחי מלאק פה, כעשה סיבוב וחזר אל מה? אל הגוף של שם. אל הגוף של בעל הקורבן, נכון? כי זה צריך להיות מה? רגע, איך הוא חוזר דרך כאן? חוץ, כן, חוזר כאן. חוץ מ... כמה מטרים מדובר הסיבוב הזה? שנייה, דבר דבר. דבר דבר. אם אמרנו שאביחי מעשה מלאק, נכון? ואמרנו שבאותו יום יש לנו משהו כמו 15,000 מליקות כל יום בממוצע, אז כמה כהנים פה עומדים פה בתוך כדי לבצע את המליקה? רגע, אתה לא מבין שמה? יולדות? 2,000, בסדר, אבל 2,000 כהנים. מה זה פעם קונים? רק לאכול את החטאת צריך קודקוד, כתוב שהיו כל משמרת קונה הייתה בערך עד 24,000 איש, 12,000 בירושלים ו-12,000 איש. זה כבר תגרע, מה אתה רוצה? עכשיו אני מבין למה קונים מושמנים, עושים הליכות. לא, קונים מושמנים הרבה דווקא חלר, רובן חלק שמנים, אולי יש שם המון כושר. היום מתגלגלים לדפים. שאלנו שאלה, להיות בקורבן הזה הכי מצוי, אם עכשיו הוא משאיר פה, אם הוא משאיר, כי צריך להיות מעלה שם, הזבח לשם הזובח, נכון? אז איך הוא חוזר לעניין שלו? אז זה כבר עוד פעם, זה תרגול על גבי תרגול. אחרי שאין היום, אין אתה מצלם, זה חשוב שידעו דבר הזה, כן? כן. אחרי שאנחנו יודעים שאין היום אחד בעולם שיודע לבצע מליקה, ויש מיליארדים שמדברים על זה שצריך לבנות את בית המקדש, אבל אף אחד לא תכלס מחזיק סכין ביד,
אז לכן מה שמאוד מאוד חשוב להגיד שאחרי שנלמד מליקה, אחרי שנלמד מליקה כמו שצריך, יש עוד סדר שקשור בבית המקדש, שזה תורה בפני עצמה, שאיך מארגנים את הכהנים בדבוקות, אתם יודעים מה זה דבוקה? מי ששמע קבוצה נכון, כמו שיש בצניחה במטוס, יש דבוקות, מארגנים אותם בדבוקות כדי שהראשון שעושה, נגיד שדבוקות של 10, גם משאיר פה, זהו, גומר את הסיבוב, כולם אחריו, אתם מבין, זה סרט נע. אבי חי, אחרי זה... דוד, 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 מבצע מלכה, הוא הולך חושב בטעם, בטעם כל העשרה עושים את זה. הבנתם מה קורה? גורמים את הדבוקה שלהם, גם אגב עובר קדימה, צעד, אחור הפנה, יורדים את הדבוקה השנייה. אתה לא יענה שלך, בטח, הכל כל הזיך שלך, אתה חייב להיות כל הזמן גם עם הראש, השם הזה והשם הזה. רגע, ומה עם ה... ברור עד לפה? לא, לא פה, המליקה פה, רק העזה פה במקום אחת, זה הכל. לא, לא, זה חטאת, זה חטאת, ואני לא חטאת, לא חטאת. עכשיו, אז לפה שאלות. עכשיו, יש לפה שאלות. אין שאלות, בטוח. רגע, מה שאתה אומר, יש לך... יוצאים עצמימות. מה שאמרת על כל כך בקינים זה בכל יום? אני היום היום בקינים. כל יום, יולדות. יש שם שיטה שרק אחרי 5 שלנו. כל יולדת, אם היא רוצה להגיע לקורבן פסח, זה בכל יום. 15 אלף יולדות כל יום. מה זה 15 אלף יולדות בתוך 100 מיליון זה? באיזה, יש 100 מיליון יהודים בארץ. אין, אין 15. יש 100 מיליון יהודים. יהיה בארץ. אנחנו יהודים, יש כמה יהודים. 12 מיליון. מה זה יהודים? מי שאין.